אהלן חבר'ה, אז כפי שבוודאי שמתם לב, סוף כל סוף רוקט ליג הגיע לאקסבוקס. ומי שלא מכיר, רוקט ליג זה בעצם שילוב בין שני ז'אנרים מאוד פופולריים שקיימים במשחקי וידאו, שזה מרוצים וכדורגל. אז בסרטון הזה אני רוצה להסביר לכם איך אתם יכולים להשיג את רוב החפצים הקוסמטיים במשחק, שזה בעצם כולל עיצובי מכוניות, עיצובי גלגלים, הרוקט רייל, כובעים ודגלים למיניהם, שאגב יש גם דגל ישראלי. אז אני רוצה להסביר לכם איך אתם יכולים לפתוח את רוב החפצים הללו מאוד מהר, כלומר החפצים שנפתחים כאשר עולים רמות במשחק. אז הדרך המהירה ביותר לעלות רמות במשחק כדי לפתוח את אותם חפצים זה בעצם לשחק נגד בוטים בהגדרות מאוד מסוימות, כדי שאפשר יהיה לנצח מאוד מהר וכך לעלות גם רמות ממש בקצרה. אז מה שעושים זה לוחצים על Create Private Match. לאחר מכן יש כמה הגדרות שצריך לבצע. קודם כל שהקבוצה תהיה אחת על אחת, כלומר שזה אתם מול בוט אחד, מן הסתם על רמת הקושי הכי נמוכה. כן לעשות שם לשרת כדי שזה יפתח אותו, להוסיף איזושהי סיסמה שאף אחד לא ייכנס, למרות שזה לא ממש אמור להתאפשר כי זה שוב אחד על אחד. ודבר נוסף זה להיכנס למיוטייטור סטינגס, ששם כמה דברים נוספים צריך להגדיר. כדי שהמשחק ייגמר מאוד מהר צריך שזה יהיה לכל היותר עד גול אחד. חוץ מזה, בול מקס ספיד, כדי שהכדור ייכנס הכי מהר, מהר ככל הניתן לשער לעשות סופר פסט. בול באונסינס, כדי שלא יקרה מצב שאתם מנסים להבקיע על ההתחלה אבל הכדור קופץ גבוה מדי ואז פוגע מעל השער, שמים את זה על לואו. בוסט אמאוט רצ'ארג'בל פסט, כדי שיהיה לכם את הבוסט בכל אופן. בוסט סטרנגף, כדי ש... טוב, אין פה שצריך לזה, פשוט בוסט סטרנגף כפול 2, גרביטי היי, וזהו. אחרי שהגדרתם את הדברים כפי שהם מוגדרים אצלי כאן, אתם בעצם מתחילים את המשחק, עושים קריאייט מאץ'. כמה רגעים, קח לזה קצת זמן לארגן את זה, למרות שזה רק אני מול בוט, והנה, בוחרים קבוצה. ועכשיו זה מתחיל ותראו כמה זמן לוקח להנצח לפי הגדרות הללו. ובכן, כן, אפשר להגיד שזה הניצחון המהיר בהיסטוריה של הכדורגל. אז בעצם ככה קיבלתם כ-600 XP סך הכל. די מהר תוכלו לפתוח את כל מה שאפשר לפתוח בעזרת הרמות, וזהו, זה המדריך לגבי העניין הזה, ומקווה שזה היה לכם מועיל ונתראה בסרטון הבא.